נדבר על העניין הזה, אבל לפני כן, איך מעצבים חדר ילדים שיהיה גם עדכני וגם שימושי לטווח הרחוק. זימנו לאולפנינו את מיקי בן פורת, שהוא סמנכ"ל שיווק של חברה למכירת חדרי ילדים. שלום לך. שלום שירה. מה שלומך? מצוין. לך יש לילדים? לא. עדיין לא. עדיין לא. אז לא היית צריך ממש למרות שאני שומע את כל לממש. הספרים האלו, ואני נזכר בג'ינג'י ובכל מיני ספרים. זה עושה לך חשק. חבל על הזמן. קודם צריך למצוא בת זוג. נכון, יש בת זוג, אבל... לאט לאט, לא מאמרים לשום מקום. לי יש ילד בן 5, ילדה בת 2, ואני כל הזמן שואלת את עצמי את השאלה הזאת, האם שווה להשקיע 7,000 שקל בחדר שינה לילדים שעוד שנה, שנתיים ירצו צבע אחר, מבנה אחר? זה מאוד תלוי. קודם כל, 2 ו5, אלו גילאים שבוא נאמר ככה, גם אם נלך לפי גיל 5, זה גיל שבאמת אפשר להחזיק איתו מעמד עד גיל בערך 12. בוא נאמר, עד גיל 12 הם בדרך כלל לא מתלוננים, למרות שהילדים מתפתחים מהר מאוד. רואים שאין לך ילדים, וכבר הם בגיל... כן מתלוננים, הרבה לפני. מתלוננים, השאלה היא באיזה גיל, תשמעי, בגיל כזה הם כבר בונים אתרי אינטרנט, ואז לא, יכול מתחילים להיות שהשירות אצלי לא מספיק טוב, אני צריכה לבדוק את זה. את יכולה. אבל ילד בן, מאיזה גיל קונים חדר שינה? כבר מלידה? לילדים זה מתחיל בדרך כלל מגיל 3, יוצאים מהלול, עוברים או מיטת מעבר או מיטת ילדים, שהמיטת ילדים היא בדרך כלל מיטה עם עוד מיטה נוספת, עם שני מגירות אחסון, זה מאוד נפוץ. בדרך כלל אחר כך לוקחים שולחן עם ארון, עם כל ההשלמות שלו, עם יחידות לספרים. לילדים, מאוד פופולרי בהשוואה לנוער, זה גם לשים איזושהי יחידה כוורת כזאת לצעצועים. נוער בדרך כלל לא צריך את הדברים האלה. כבר לא צריך את זה, אבל תגיד, הם באמת יושבים ליד השולחן הזה? תמיד נדמה לי שמכינים שיעורים בסוף בסלון. אני מקווה שלא יכעסו עליי, אבל הם עושים בכל מקום חוץ מבחדר ילדים. וזה מלקוחות גם. כן. לא, לא צריך שולחן. השולחן הפך להיות מנחת כלשהו למחשב, בגלל שהם בסופו של דבר או יושבים במטבח, או על הרצפה, או על התקרה. לא, הם מוצאים את הפינה שלהם, ובסופו של דבר לא עושים שיעורי בית שם. אבל כן רצוי לקחת שולחן שהוא יהיה מינימום, בוא נאמר, מידה 1.40 מטר, 1.60 אבל רצוי לא לקחת שולחן פינתי, וזה מאוד מאוד חשוב, כי רוב האנשים ניגשים לחנויות כבר בידיעה שהם הולכים לקחת שולחן שהוא פינתי. לא יודע למה לנו הישראלים יש לזה, נקרא לזה איזושהי אהבה, איזה פטיש למשהו גדול וענק. זה לא חוסך מקום? הפוך, השתי צלעות האלו, בגלל שזה צלע וצלע, זה גונב משתי הפינות בקיר את המידה. ככה שזה לא משהו שהוא מאוד מאוד רצוי. פשוט נדמה לי לפעמים שפינות זה משהו שהוא לא ממש מנוצל בחדר, וככה אתה מצליח לנצל את זה יותר טוב, את המקום שיש לך. חדר ילדים סטנדרטי בישראל הוא בסביבות 3x3, נעגל מספרים, ואם אנחנו עושים שיקול לפני קנייה, מה אנחנו הולכים לקחת, תמיד אפשר לקחת משהו לטובת משהו מבחינת ספייס. כן. ארון תמיד רצוי לקחת כמה שיותר גדול. ולמה? כי בדרך כלל, בוא נאמר מינימום במידות, מינימום 1.20 מטר, 3 דלתות, צפונה. ההורים תמיד בונים על האחסון הזה שיש לילדים שהם אומרים, אין בעיה, כרגע הם ינצלו את 2-3 דלתות, ואחרי זה אנחנו נשים את שלנו, את החורף קיץ והמחבטי טניס, והמזוודות שתשים לחוץ לארץ, את כל הדברים האלו. תגיד, כשבאים לקנות חדר ילדים, מה הדברים שצריכים לדעתך, איזה נתונים צריך להביא מהבית? מה צריך לחשוב עליו מראש כדי להקל על התהליך הזה? כסף. כמה אני הולך להשקיע על חדר ילדים? יש אנשים ש7,000 שקלים בשבילם זה המון, ויש אנשים שבשבילם 7,000 שקלים זו הפתעה, כי הם ציפו להרבה יותר. כמה עולה חדר ילדים? ממוצע 7,000 שקלים. יש בפחות ויש ביותר, וזה באמת תלוי כמה אנחנו רוצים להעמיס בחדר הילדים. כי באמת שזה מיותר, לא חייבים לשים כל כך הרבה דברים. לילדים בדרך כלל יש את השולחן עם היחידה מעל, שיכולה להיות בצורת כוורת, יחידה מנותקת שמחוברת לשולחן, או משהו שמחובר פיזית לשולחן. הבעייתיות פה זה שזה משדר ילדותיות. כלומר, בגיל מסוים מחליפים את זה מהר מאוד. נוער בדרך כלל לוקח את השולחן והיחידה התלויה, שזה גם מאוד מאוד מומלץ לילדים. יש פה גם עניין של חומרים, נכון? אם זה מעץ מלא, זה כמובן מכפיל את המחיר? לא תמיד. כי בדרך כלל בארץ יש לנו המון זיקה לעץ מלא, אבל בכל זאת, בוא נאמר, כשהולכים לקנות חדר ילדים בארץ, יש 2 חומרים מובילים. העץ המלא, שקשה לשמוע עץ מלא, כי רוב הלקוחות נכנסים ואומרים, אני רוצה מעץ מלא. מה זה עץ מלא? איזה עץ מלא? יש עץ מלא מייפל, בוק, יש עץ מלא אורן, שאורן זה העץ המלא בחדר הילדים. ויש לו סיבה מאוד מאוד טובה, וזה לא בגלל איכות בעיקר, זה בגלל מחיר. כי אורן זה מבין העצים, בוא נאמר מבחינת עלות קנייה, הוא עלות הכי זולה שיש. כן. יש אנשים שקונים את זה בגלל שהם לא רוצים אלטרנטיבות אחרות מתוך חיבה לעץ, ויש אנשים שאומרים שהעיניים והטקסטורה משדר הרבה מאוד חום. החומר השני הוא המלמין, זאת אומרת, הפלטה עצמה היא עשויה מסיבית או שבבית, אנחנו בארץ קוראים לזה סיבית, אבל למעשה זה שבבית,
שיש לה יציקה מלמעלה, בפלטה, שהיא עשויה ממלמין. מלמין זה חומר שמתנהג ונראה כמו פורמייקה. והוא יחסית זול, לא? ממש לא, וזה ממש תלוי איפה את קונה, וזה ממש תלוי מי הטבח שעושה את העוגה, כי זה באמת, יש רשתות שמוכרות את זה מאוד מאוד בזול, ויש חנויות שקונות את זה, חברות שקונות את זה ממקומות כמו ספרד לדוגמה, שהמחיר הרבה יותר יקר מאורן. הרבה יותר יקר. מי הלקוחות בעצם? ההורים או הילדים? הילדים, אבל תלוי בגיל. יש הורים... זה בדיוק העניין. וגם החדרים הם יוניסקס, כאילו כשאתה עושה חשבון, אתה יודע, יש את השיר הנהדר הזה של י' למד פרץ, גלגוליו של מעיל, על המעיל שעובר בכל המשפחה. חדר ילדים גם לפעמים עובר במשפחה, אתה יודע. נכון. אז כדאי מראש לקנות את זה בצבע מין שמנת כזה, נגיד? שמנת עם ירוק פיסטוק? לגילאים הצעירים, זה לא משנה איזה צבע לוקחים, העיקר רצוי מאוד שיהיה צבע בהיר, שמנת, מולבן, שזה white wash, לבן שטוף כזה, בירץ', שזה צבע יחסית חדש, הוא כמו מולבן, רק צבע. כי זה פותח את החדר ולא חונק, כי הצבעים הקיים מאוד מאוד סוגרים, כי אני חושב עכשיו כמו גבר, אבל לא רואים אבק. על הצבעים הקיים זה כל הזמן להתרוצץ עם הסמרטוט, וכל הזמן לנקות ולרדוף אחרי זה. אבל שנייה, אתה אומר שילדים מגיעים לזה, זאת אומרת, הם שותפים בקבלת ההחלטה, את זה אני רוצה, זה לא מתאים לי. זה מאוד מאוד תלוי בהורים, זה מאוד אינדיבידואלי. יש הורים שאומרים שהילדים יבחרו הם המלכים, ויש הורים שפשוט לא נותנים לילד לתת, להוציא מילה, הם יודעים מה טוב בשבילו והם יחליטו. נכון, אבל בדרך כלל אני תמיד מעודד, תנו לילדים את ההרגשה שהם מחליטים את זה, והם שלמים עם זה, ואחרי זה גם זה... יש בתחום הזה טרנדים? יש בתחום הזה טרנדים, נכון. כמו מה למשל? כמו כל דבר בעולם, זה משהו שהוא בא וחוזר. בוא נאמר, אם לפני המון שנים, לפני עידן השולחנות הפינתיים המפלצתיים, היה המון קווים ישרים, שזה מאוד מאוד חזר. אנחנו בדרך כלל את הרעיונות שלנו לוקחים מתערוכות שהן בעיקר מאיטליה, ממילאנו, ששם באמת המסר מגיע. על פי רוב, כן, נכון. גם עולם המטבחים דרך אגב, כי עולם המטבחים הוא תחום מאוד מאוד מפותח. לגמרי, אבל בגלל זה אני שואלת, כי במטבחים באמת יש טרנדים. יש את האי שנולד לנו לפני כמה שנים באמצע המטבח, ובתוך הארונות יש חלוקות טרנדיות לגמרי וגם צבעים, אבל חדר שינה זה מיטה, שולחן וארון. איזה טרנדים יכולים להיות פה? יש יחידה גם לספרים, אל תשכחי. כן, בוא לא נקפח אותה. מקום לשים את הטלוויזיה, מקום לשים את המחשב, אנחנו בעידן הרבה יותר דיגיטלי. לכן גם הרהיטים צריכים להיות מותאמים לכל ה-appliances הנוספים שיש לנו. אז מה מאוד אופנתי עכשיו? מה מאוד אופנתי? קווים ישרים, שזה אומר לא לקחת משהו... לילדים הקטנים, בוא נאמר, לגילאים 3, 4, 5, רצוי לעגל את הפינות. לגילאים האלו רצוי לעגל את הפינות, שבאמת לילדים לא יתרוצצו ויקבלו איזושהי מכה. זה אומר גם במיטה בעיקר וגם בשולחן. צבעים בהירים, שזה באמת משהו שהוא היה והוא חזר. יש המון חדרים היום בסגנון לואי ה-16, שזה משהו שהוא די טרנדי, ואני מקווה שהוא יישאר, אבל זה משהו שהוא בוא נאמר היה וחזר, והוא לא היה לפני כמה שנים. נשמע לי נורא כבד סגנון כזה בחדר ילדים. והוא גם לא 7,000 שקלים, אבל זה באמת תלוי מה את רוצה, מה הכיוון אלא הרבה יותר. נכון, נכון. צבעים אחידים. בוא נאמר, אם לפני כמה שנים הורים היו נכנסים ואומרים, יש לי את הצבע בסיס, ואיתו אני משלב, בוא נאמר אם זו ילדה, את הסגול לילך והוורוד, כדי לשבור דברים. היום רצוי לקחת, באמת, זה מאוד פופולרי גם, לקחת צבע אחד ולשבור אותו עם ידיות. ולמה? קודם כל זה נותן את הצבעוניות, ואחרי זה אנחנו לוקחים את הכמה מאות שקלים וקונים את השטיח, בדרך כלל שגי או דברים כאלו צעירים, תמונה יפה, כל הדברים האלו לא עולים הרבה כסף. חדר ילדים לוקח הרבה זמן עד שנפטרים ממנו, אני קורא לזה במרכאות, בגלל ש... בוא נאמר, אם היית קונה חדר ילדים לפני 5 שנים, היית שמה לב שבאמת ההורים אומרים, אני אקנה, הם עכשיו בני 3, 4, בגיל 7 אני אחליף למשהו בוגר יותר, ואחרי זה כבר לא קיים. הזמני נשאר קבוע. אתה רואה שוני מובהק בין בנים לבנות? באיך שהם מתייחסים או מתייחסות לחדר הילדים שלהם? בדרך כלל לא, רק בנות אוהבות הרבה יותר ארונות, הרבה יותר תכולה, מדפים. ויש להם הרבה יותר תכולה. יש בעיצוב גם שוני, נגיד אם זה חדר לבן או חדר לבת? בעיקר בצבעים ובידיות, שזה מאוד מאוד משנה. כלומר, אני יכול להראות לך חדר בצבעים שונים. אין חדר גברי במרכאות? מאוד מאוד תלוי בצבעים. מאוד, בצבעים ובידיות ובכל הסטיילינג בכלל. ומה עם חדרים משותפים? לפעמים הרי זה 2 ילדים חולקים חדר. נכון, אז בוא נאמר שאם ילדים חולקים חדר ולוקחים איזה משהו שהוא באמת, הם יהיו כמה שנים באותו חדר, קודם כל לשים דגש על השולחן. שולחן חייב להיות מינימום של המינימום. רוחב 1.60 1.80 שוב, רצוי ישר. אני חסיד של שולחנות ישרים, כי באמת
רצוי לקחת כמה שיותר מיטה גדולה וארון גדול לטובת שולחן יותר קטן, כי באמת הם לא מנצלים אותו בהשוואה לארון ובהשוואה למיטה. אבל שולחן ישר, בוא נאמר, ברוחב 1.60 מ, צפונה, זה שולחן שמקנה לשני הילדים לשבת. רצוי תמיד לקחת את ההפרדה, שילד יישב, יהיה איזה שידת מגירות, ואז הילדה או הילד, האח או האחות, השני. כי תמיד רבים על טריטוריה. כל אחד שיהיה לו את המקום שלו. נכון, המגירה שלי, לא, אתה זה שלי, אני שמתי את הספרים פה. קנאת אחים, דיברנו על זה בתחילת התוכנית. בדיוק. תודה רבה למיקי על הדברים האלה, באמת. למדנו המון על חדרי ילדים, אתה במונדיאל אתה צופה.